שלום, שמי אילה. אני מנהלת שיווק של רשת סקינקר. רשת סקינקר היא הרשת שמתעסקת באסתטיקה רפואית והסרת שיער. רשת סקינקר נותנת מענה בכל מה שקשור בטיפולי גוף ופנים, בריאות השן, פתרת הציפורניים, כירורגיה פלסטית, כל מה שאנחנו למעשה חולמים על מנת להיות יפים יותר. הטבע עשה את שלו, אנחנו כאן כדי לעשות את השאר. אני המאמין של החברה, מתן שירותים ברמה ובסטנדרטים הגבוהים ביותר, הצמדות לפרוטוקולי עבודה, ובעיקר אנו מאמינים כי כל חוויה טיפולית שניתנת עליה להינתן ללא כאבים וללא תופעות לבד. אנו, הצוות המקצועי בסקינקר, מזמינים אתכם ליהנות מחוויה טיפולית מותאמת לכם אישית.